ברצלונה מגיע למסטאיה כדי לפגוש את הקבוצה שמדורגת במקום השלישי בטבלה, ולנסיה, שלא הפסידה ב11 המשחקים האחרונים שלה בליגה, והיא נראית פשוט מצוין. תוסיפו לכך את העובדה שברצלונה בעידן גוארדיולה מעולם לא ניצחה כאן במסטאיה, וזהו בעצם האצטדיון היחיד בליגה הראשונה שהיא מעולם לא הצליחה לנצח בו מאז שגוארדיולה מאמן. טקו בשנה שעברה, טקו גם לפני שנתיים, ותבינו עד כמה המשחק הזה של ברסה היום יהיה קשה. כדור טוב עכשיו למסי, מסי יכול עכשיו להבקיע, אבל סטנקביציוס שם שם רגל ומונע את התנועה הנוספת הקטנה. איזה טעות עכשיו, מסי לא בנבדל, לא מבקיע, אולי עכשיו גם לא, הכדור בידיים של גואיטה. 3 הזדמנויות ללאו מסי, הוא לא מצליח להבקיע. זה פשוט טמטום מה שקורה כאן כרגע איבוד הכדור הזה. שים לב, פעם ראשונה גואיטה, פעם שנייה הכדור פוגע שם בקוסטה, ופעם שלישית איכשהו שוב גואיטה. לפי דעתי הוא לא יודע איפה הכדור גואיטה, השחקן עמד והסתיר לו, הוא פשוט שלח את הידיים ולשמחתו הכדור פגע בהם. איזה כדור, אין שם נבדל, ג'ורדי אלבה. יש נבדל, יש דגל לנבדל, אני לא חושב שהיה. ג'ורדי אלבה חולף שם על פני השוער פינטו שגם נפגע, תכף נראה. אין נבדל, אמרתי לך, לא היה נבדל. שער חוקי לחלוטין של ג'ורדי אלבה, חוקי לחלוטין של ג'ורדי אלבה. מסי גונב את הכדור, מסי עכשיו, ביה לידו, הוא הולך לבד, עדיין מסי בחוץ. איזה טעות שלו. וואו, מבצע ענק של מסי, אבל הוא מסיים אותו לא כמו שהוא יודע ולא כמו שהוא צריך. שביה לידו חופשי לגמרי מול שער ריק, הוא מנסה לעשות כאן את הווסלינה הזאת. תראה את ביה מול שער ריק. וואן מטה כשסולדדו פנוי, כדור טוב עכשיו לפבלו, פבלו החוצה. הזדמנות ענקית לפבלו הרננדס להבקיע קצת יותר פנימה, או למסור לסולדדו שהגיע ליד הקורה השנייה. סולדדו מסמן לו. זה ניסיון למסור לסולדדו שלא הצליח, אבל ולנסיה מאז שסולדדו נכנסת הופכת את השליטה שלה במרכז המגרש גם למצבים. נקרא לו כמו שקוראים לו בברזיל, ז'ונס. בינתיים, אדריאנו ברחבה, אדריאנו מוסר! ו1-0 מסי! לאו מסי מעלה את ברסה ל1-0. גואיטה הגיע לכדור הזה, איזה חוסר מזל השוער הצעיר הזה ששם את היד, הגיב בצורה אינסטינקטיבית נפלאה, אבל זה בורח לו מתחת לכפפה. 1-0 ברסה, לאו מסי מבקיע. טעות גדולה של סטנקביציוס שנותן שם לאדריאנו את הכניסה החופשית הזאת לרחבה, ומסי באמת עם הרבה מזל נותן לגואיטה נגד הכיוון, ולכן גואיטה כשהוא כבר מגיב לכדור זה טיפה באיחור, אבל גוארדיולה לא צודק. חצי שעה במערך הרגיל מספיקה היום לברצלונה כדי לנצח כמעט כל קבוצה בליגה הספרדית. היא עוד לא ניצחה. להגיע לעמדת ניצחון. הנה סטנקביציוס שמאבד את אדריאנו ולא מצליח לחזור אליו. כאן זה פשוט רשלני. רק אל תן לו לתת את הכדור לאמצע. מה, כל השאר לא חשוב. רק אל תתן לו לתת את הכדור לאמצע. ושום דבר לא יקרה. אבל סטנקביציוס מחליט להיות גיבור, להציל את המולדת, ומאבד את אדריאנו ומסי עם השער המצוין הזה, והוא יודע למי לפרגן. ברצלונה 1, ולנסיה 0, ושוב מי אם לא לאו מסי מנצח את המשחק הזה.